שלום לכולם, אני רותם מידן וכמה משמח לארח אותך הערב בשרשרת פודקאסט של שרשור מדע ותודעה. אז שלום פרופסור עודד מימון מאוניברסיטת תל אביב ולפני כן מ-MIT בארצות הברית. מחקרו של עודד עוסק במתמטיקה של הבינה המלאכותית ובתודעה. עודד הוא ראש המעבדה למחקר בלוגיקה רכה ותודעה באוניברסיטה. הוא כתב 15 ספרי מחקר, מהם 3 על תודעה, אחד בעברית, מהי תודעה, שיצא ב-2018. עודד מלמד הסמסטר את הקורס צייר לי תודעה, בו הוא מציג את ספרו שיצא לאור בקרוב יחד עם אבישי גלילי. הספר מציג פרדיגמה מדעית חדשה למחקר בתודעה, שעליה נדבר בפודקאסט היום. אז היי עודד. שלום וברכה, אני שמח להיות כאן. תודה יעל, תודה רותם, ורותם, בזכותך אני כאן, ככה אני לא כך מרבה להתראיין, אבל הסמסטר הזה אני מעביר קורס שלם, יחד עם פרופסור יעקב רז, 4 שעות שבועיות, 52 שעות, אנחנו מדברים על תודעה. אה, וואו. אני בעיקר מדבר על הספר שאני כותב עכשיו, יחד עם אבישי גלילי, זה יהיה הספר ה-16 שלי. הוא יצא בעברית קודם. אז אני, כאמור, התחלתי את דרכי בתחום של מתמטיקה והנדסה, ואם אני יכול לגלות סוד, אז רותם הייתה סטודנטית שלי לפני 30 שנה בתחום של המתמטיקה והנדסה. אחרי זה היא עברה לתחומים שקשורים לעולמות הרוח. ואני גם במין תהליך כזה של מעבר לעולמות הרוח. עדיין אני מלמד גם את הבינה המלאכותית, אבל בעיקר את התחומים האלה של מי אנחנו, מה התפקיד שלנו כאן, איך אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים לעשות ומה הייעוד והשליחות שלנו, ואיך אנחנו מסתדרים עם הטכנולוגיה החדשה, מה המשמעות שלה. ובכלל אני רואה שיש שינוי גדול בעולם המדעי, ואני מקווה להביא את הבשורה הזאת גם לאקדמיה, חוץ מכל העולם מסביב, ולחבר ככה יותר את האקדמיה לעניין הזה, להיכנס יותר לעומק. אני מאמין גדול בעולם הרוח, באופן אישי אני שט בסירות מפרש, כן, ושטתי מבוסטון, מ-MIT לאוניברסיטת תל אביב, כמה חודשים בים, בסירת מפרש קטנה, ושמחתי על הרוח, ובסוף הגעתי. אז המחקר שלנו, הנוכחי, בתחום התודעה, עוסק בעיקר בשלוש שאלות, שהן בעצם אותה שאלה. שאלה ראשונה, אה, זה מי אני, כן? באנגלית, who am I, כן? שזה יהיה גם הנושא של השיחה היום. וכיוון שזה גם נושא אקדמי מבחינתי עכשיו, אז אני אדבר גם איך, איך מוצאים מודל לזה ומראים שהמודל נכון, וכמובן מתייחסים גם לחוויה האנושית, כן? שזה אחד הדברים המרכזיים בתחום הזה של הבנת התודעה. במסגרת השאלה מי אני רוצה להבין קודם כל מה הסיבות הראשוניות של עצמי, מה ההתחלה שלי ומאיפה באתי ואיך אני התגלגלתי, כן, התגלגלתי במובן מטאפורי, אני עכשיו אומר, אה, לכאן ועכשיו, כולל כרגע לפודקאסט הזה, למה כרגע אני עושה אותו ומה המשמעות של הרגע הזה. אז מי אני ומהם הסיבות הראשוניות, זה, ה, זה הכותרת. בעצם המחקר עונה על 3 שאלות.
שהם וריאציה על מה שאמרתי קודם. שאלה ראשונה זה מהו ההווה באשר הוא הווה. כלומר, מהי המציאות? מהי המציאות? ובתוך המציאות אני רוצה לדעת מהי התודעה. ואחרי שאני יודע את המציאות והתודעה, גם לדעת את היחס ביניהם. כן? אז מין משולש כזה, מציאות, תודעה, והיחס בין המציאות לתודעה. אז זה ככה, הספקתי לתת מבוא כזה כן. ב-5:55. אז מה זו תודעה לדעתך, עודד? אז דבר ראשון, אני חושב שצריך להבין את השאלה, ו- ואז אני אענה על השאלה, כן? שאלת התודעה, חילקתי אותה לשלוש. מהו ההווה באשר הוא הווה? כן, זה מעל החלוקה לפרטים וקטגוריות, זה מכיל את הכל. וזה השאלה של מה המציאות, לא מה היה ומה יהיה, וזה כל המדע, הוא אומר, אם זה כך וכך, אם יש איזו תרופה כזאת, זה יעזור לדבר הבא. אם יש, אם יש איזשהו כוח בפיזיקה, אז נגיע מכאן לכאן. אז פה השאלה שאני שואל היא שאלה אחרת. לא מה הסיבתיות, אלא מה קורה כרגע. עכשיו, אם אני יכול לענות על השאלה הזאת, אז בעצם אני עונה על... וההווה מוזז כרגע ועוד רגע ועוד רגע ועוד רגע, אז בעצם אני עונה על שאלת החיים בבת אחת, כן? בת אחת זה מילת מפתח כאן. זה אני בהווה מתמשך, כן? אני כל רגע, מרגע לרגע לרגע, אז זה אה, אה, ההכרה שלי ברגע הזה, זה התודעה, כן? אז התודעה היא תשובה לשאלה מהו ההווה באשר הוא הווה, כן? אז אז רגע, עודד, כדי לעזור לצופים שלנו כן, להבין את מה שאתה בעצם אומר, אתה בעצם אומר שהתודעה היא ההבנה של ההווה, שההווה כל הזמן מתקדם או משתנה. כן, בהגדרה של הווה, הוא כל רגע זז. ואם אני יודע אותו, אז בעצם אני יודע את הכל, כן? הכל, בעברית יש מילה נהדרת, בת אחת, כן? בת בת אחת, אחת, הכל בת אחת, בבת אחת. כן. איך אז זה בת אחת. קשור לקשר שלך לכל נושא האינסוף? אז אני תכף אגיע לזה, אני רק רוצה להגיד גם להסביר על משהו שמיוחד בהגדרה שלי, אני עוד עונה לשאלה של ההגדרה Mm, שלה, שאלתי מה זה התודעה, שההתבטאות, כן, הידע שלי על ההווה, זה דרך החוויה הפנימית, דרך ההכרה שלי את הדבר עצמו, את זה שיודע. בעצם, תודעה זה המחקר היחידי שיש בעולם, שאני יודע אותו, כן? אני לא חוקר על משהו ואז משווה למישהו אחר ובודק אותו. כלומר, אני יוצא כנגד רוב המחקרי התודעה ששואלים האם התודעה במוח או מקדימה, האם התודעה במוח מאחורה, האם יש לנו יותר נוירונים כתוצאה מזה שאנחנו יותר מודעים. כן, אלה שאלות שאני לא מתנגד להן בתור הבנה ביולוגית של המוח, אבל זה לא התודעה, כן, זה שאלות עקיפות. אני מתעניין בשאלה הישירה, כן, מה הדבר עצמו. על התודעה אני חוקר את עצמי, אז למה אני צריך לשאול מישהו מבחוץ? כן, אני יודע את עצמי. ובזה זה דבר מאוד מיוחד, משום שמצד אחד הוא, מצד אחד הוא ניסיוני, כן? יש נתונים כל הזמן, כן? הוא מחקר אמפירי, כן? ניסיוני, והוא מחקר פנומנולוגי, יש חוויה כל הזמן. כן, מצד שני, כן, ואז אני יכול לעשות לה גם אנליזה, וכאן אני אגיע תכף לאינסוף. אבל מצד שני הוא שונה ממה שהמדע מגדיר, אה, אה, המדע הפופריאני, כן, על כן, פופר ושותפיו, שאומרים, אם אני מגדיר משהו על תודעה, אז אני יכול ללכת את זה, ומישהו אחר יוכל להוכיח או להפריך את זה, ואז אם הוא מוכיח זה מצוין, אם הוא מפריך, בואו נתקדם הלאה, כן, באינדוקציה.
אז אני אומר, ההגדרה הזאת של המדע היא לא תופסת כאן. כלומר, אנחנו מרחיבים את המדע מעבר להגדרה המקורית. אני גם יוצא נגד, כן, סליחה, נגד קאנט, שטוען שאי אפשר לדעת את הדבר האמיתי, כן? הוא טוען שיש לנו פקולטות להכרה, זמן, מרחב והכל, אבל מה באמת באמת הדבר עצמו אי אפשר לדעת. אני חושב שאנחנו, דווקא כל הפרינציפ שלנו, שאנחנו כן יכולים לדעת, ולדעת באותו רגע, זה לא אומר שלא צריך להתאמן, כן? צריך לאמן את התודעה, אבל הידיעה הישירה באותו רגע היא קיימת, ואם אנחנו רוצים, אפשר לעשות מזה מדע בעזרת מודלים וכל הכלים שיש לנו. כלומר, זה לא בניגוד, אלא זה הרחבה למה שיש ושינוי מהפרדיגמה של מדע שהזכרתי, שנניח המייצג שלה, כן, לא עושה צדק לכולם. היינו ב, אה, בחוויה האישית של כל דבר, כן, אז החוויה, אני אמרתי חוויה של הצבע האדום, אם אני יושב עכשיו על קוץ, זה חוויה אישית, כן? ואנחנו פיתחנו מערכת שגם הוכחנו אותה ברמה הפילוסופית, זה בספר שייצא, וגם אני כתבתי, הספר הקודם הוא ספר בעצם על אותו נושא, אבל רק במתמטיקה, או נקרא Foundation of Soft Logic, הוא נותן כלי לוגיקה חדשים שאפשר בעזרתם למדוד את התודעה. אז אני אגיד בקצרה, ככה, כן, אל תשכחו שיש לנו קורס של 50 שעות. אני, אני, אני אגיד בקצרה את הרעיון של המודל, כן, שהוא, אני חושב, ממה שאני מצאתי ייחודי לנו. כשאני מסתכל על משהו בחוץ, כן, על כל דבר, נניח אני מסתכל על איזה עלה, כן, כך, דבר הכי בנאלי שיש, עלה של עץ. כן, אז אני רואה יש לי איזו חוויה, כן, את הצבע הירוק שלו, אני רואה אותו אה, קצת עם תנודות ברוח, וכן הלאה, וכן הלאה. זאת אומרת, כל החוויה שלי זה בעצם חוויה פרטית שלי. כלומר, העלה הזה הוא דבר סובייקטיבי שלי, הוא לא קשור לאף אחד אחר. כן, לא רק זה יש לו גם מדידת אורך ואולי לחות וכן הלאה, יש לו גם מדדים אובייקטיביים, אבל החוויה שלו היא חוויה שלי, ואני קורא לרובד הזה, אני פנומנלי של ההיות בגוף ובעולם. כן, כאילו אני מסתכל על משהו שקיים בעולם, אבל בעצם הוא רק אצלי. כן, כלומר, העלה הזה שמסכן שאנחנו מדברים עליו, הוא בכלל לא יודע שאני מסתכל עליו, זה חוויה סובייקטיבית שלי, כן? ובנוסף, לא רק זה, זה גם מזכיר לי שפעם היה עלה גדול שעשה לי צל, היה לי שמש רצינית, והיה לי צל כתוצאה מהעלה. כלומר, יש פה גם איזשהו משהו פנימי שעולה, שלפעמים אני בכלל לא יכול להגיד אותו, פתאום נעים לי, פתאום לא נעים לי, אבל בטח מישהו אחר לא רואה. אז בצד הפנומנולוגי, כן, בצד של החוויה, יש לי גם את העלה עצמו וגם יש לי את עצמי. וגם בעצם הזמן, דיברנו על הבת אחת, הזמן מוגדר, לא הזמן הקלנדרי שקבענו מתי להיפגש וכן הלאה, זה חשוב, אבל הזמן שלי, שאני חווה אותו מחוויה לחוויה. כן? עכשיו, חוץ מהעובדה שיש את העלה הזה, שגם יש לי חוויה אישית חיצונית ופנימית, יש בעצם עלה בחוץ, כן? הוא קיים, למרות שכל אחד חווה אותו אחרת. אז אנחנו קוראים לזה מהות דיפרנציאלית, כלומר, יש איזשהו דבר עמוק שקיים שהוא משותף לכולנו, כן? ואם אני ממשיך להסתכל על העלה הזה וממשיך להסתכל על עוד דברים, אז לאט לאט אני רואה שאני מורכב מכל הדברים האלה, ואני בעצם אינסופי. כן? וכשאני שואל את השאלה שאמרתי בהתחלה, מי אני?
אז אני אומר, כל הכבוד לעלה, אני לא העלה, אני לא המסתכל בעלה, אני לא זה שהרגיש שמחה שהוא רואה את העלה, כי אני הייתי גם לפני שכל אלה היו. אז ככה אני יכול להתחיל, אני גם לא פרופסור, ואני לא מג"ד, ואני לא יושב פה על הכיסא, כאילו הייתי כל הזמן, כן? אז אני לאט לאט יורד, אני שייך לכל המושאים, כן? עלה זה מושא, אני שייך לכל הנושאים, כן? נעים לי עם העלה, אני מרגיש אותו, אני חווה משהו אחר, כן? לאט לאט אני יורד עם הכל, ואני נשאר רק עם האני. כלומר, בסוף אני מגיע לאיזושהי תשתית, כן, מהעלה הזה למשהו שהוא קיים, אבל אין לו, יש לו רק נושא, כן, שזה אני, אין לו נשוא ואין לו מושא, כן, הוא מתאים לכל הנשואים ולכל המושאים, כן, אז, והוא בעצם אינסופי, כי הוא מכיל את הכל בפוטנציה, וכרגע הוא גם ריק, כן, אז הוא בעצם סוג של אפס, כן, סוג של ריק וסוג של חוויות שונות של הריק, של הריק הזה, של הריקות. אם אני יורד עוד שכבה, כן, אני פשוט עושה לכם, איך אומרים, ספיד קורס. הדברים האלה, צריך לחוות אותם. אז מי כן. שמקשיב, אפשר לעצור כל רגע ולחוות. אז אם אני יורד עוד שכבה, אז אני אומר, בעצם גם לפני שאני הייתי, היה משהו שהביא אותי, כן? אז יש איזו ריקות, ריקות כזאת היא כללית, שהיא אינסופית, כן? ויש בה הרבה ממדים והרבה אפשרויות, והיא בעצם, דיברנו על הסיבות הראשוניות, היא בעצם הביאה אותי, שהביאה גם את העלה, כן? את הצד האובייקטיבי, שהוא משותף לכולנו, והביא את החוויות שלי. כלומר, הכל זהה. במובן הזה, חמשת הרמות שהזכרתי, כן, גם האני הפנומנולוגי החיצוני והפנימי, וגם המהויות הדיפרנציאליות, וגם האני הטרנסצנדנטלי, כלומר, רק האני עצמי, וגם ההיעדר הזה, המושלם, הריקות הזאת, חמשת ההיבטים האלה, נקרא לזה היבטים, כי זה הכל אותו דבר, הכל, הכל דרכי, דרך כל אחד מאיתנו. נקרא לזה היבט, זה כמו להסתכל בפריזמה, כן? פריזמה במין כזה, היה לנו של ילדים, קליידוסקופ כזה. אז זה הכל בעצם אותו דבר. כלומר, אנחנו קוראים לזה חוק הזהות. כלומר, יש זהות בין כל הדברים. הריקות היא זהה ל... להתבוננות שלי על העלה שמשתנה כל רגע, כן? והכל בעצם הוא חוויה אחת טוטלית שקיימת, כן? יש כאלה בדתות המזרח שמגיעים גם לריקות, אבל שמה כאילו זה נובע מזה שהכל לא קיים. אז אצלי הכל קיים, כן? מהמם, גם אני משתמש באותם במילה ריקות, כן? מהמם, סנסקריט נניח שונייתה, אבל הכל מבחינתי קיים, ואפשר להתאמן ולחוות אותו, ולהיות בו, וברגע שנמצאים בו, וברגע שקצת מתאמנים עליו, אז מתחולל איזשהו קסם, איזשהו פלא. כן, פתאום יש לי פליאה לגבי הבן אדם השני, לגבי הטבע, כן, וברגע שיש לי את הפליאה הזאת, אז גם באופן טבעי נוצר לי מוסר, אתיקה. כן, יש לי אמפתיה, ושוב פעם מדבר על מושגים ראשונים, יש לי חמלה, כן? חמלה זה לא התנשאות וזה לא רחמים, זה איזשהו רגש מיוחד, יש לי חמלה כלפי עצמי, ודרך עצמי גם כלפי כל אחד. כי אני מניח שמה שאני יודע על עצמי הוא נכון לכל אחד אחר. כל אחד אחר, גם במובן של הסנטיאנט והנון-סנטיאנט, כן? גם לכל בן אדם אחר, וגם לטבע, ולבעלי חיים, ולדומם, ולכל מה שקיים. והדבר הזה הוא לא נובע מזה שמישהו אמר לי, תהיה
מוסרי, תתנהג בצורה כזאת או אחרת, אלא הוא נובע מההכרה שלי את עצמי. לכן אני חושב שלכל בן אדם נפרד, ולחברה, כחברה, אה, אה, צריך לעסוק בשאלה הזאת, מה שהצגתי בהתחלה, מי אני, מה הסיבות הראשונות שלי, להתאמן בזה. האימון הוא דרך החוויה האישית שלי, כן? האימון של חוויה אישית, דוגמה מדיטציה, כן? שאני יושב ואני... מדיטציה זה לא כשיושבים רק מול הקיר, כן? זה גם שעושים כלים או שהולכים בטבע, כן? זה אה, בכל רגע ורגע, אם יש את המודעות, כן? ואז, פה אני מגיע לעוד דבר קטן שאני רוצה להגיד, ואז גם אפשר ליהנות מהטכנולוגיה ולא להתבטל. אחת הבעיות עם הטכנולוגיות החדשות, כאמור, אני מפתח אלגוריתם של בינה מלאכותית, זה התחום הנוסף שלי, נגיד ככה. אה, הבעיה היא שאנחנו נתבטל בפני מה שקוראים היום צ'אט GPT, כן, ודומיהם, ונחשוב שהוא יכול להגיד לי והוא יהיה צודק, כן? אז למרות שיהיו דברים שאולי הם חכמים לרוחב, עדיין אני יותר חכם מזה כבן אנוש. כלומר, אם אני אשתמש רק בטכנולוגיה, אני מאבד את הפליאה, כן? אני מאבד את ההילה של הדברים. אם יש למשל שעון דיגיטלי שאומר לי בבוקר, ישנת טוב, אני לא צריך את השעון עם כל המדדים, כן? זה לא רע אם מישהו חולה, אם מישהו יש לו בעיות ורוצים למדוד לו כל מיני דברים בשביל להתאים לו תרופות. אבל בתור שעון שיגיד לי, ישנת טוב, אני לא צריך את זה. אני יודע לבד אם אני ישנתי טוב. ואני מפחד שקצת עם הטכנולוגיות החדשות, אנשים יסתכלו בשעון והוא יגיד להם, חסר לך עוד חצי שעה שינה. אני לבד יודע אם חסר לי חצי שעה שינה או שלושת רבעי שעה, או זה לא משנה בדיוק כמה. אז אני חושב לסיכום ככה שאני אגיד שלושה דברים. אחד, שזה ממש נושא מחקרי, כן? כי יש פה במובן של המשמעות שלי והתהליך שלי, וגם במובן של התייחסות אליי לגבי עצמי כחמלה ולגבי האחר. עודד, תוכל לחזור על המשפט האחרון שלך, מכיוון שהייתה איזו בעיה בשמע? כן, אני אומר שברגע שאני מודע לחקירה הפנימית של מי אני, אז אני גם יכול יותר אה, אה, לחמול על עצמי. אני פחות אוהב להשתמש במילה אהבה, היא קצת מילה שחוקה מדי, אבל זו מילה נרדפת, אהבה, שייכת אמפתיה, למחקרים שלי, אבל כן. כן. ואני יכול אגב דרך זה גם להתחבר לכל מיני עולמות, ואני פה לא דיברתי על העולמות, אבל בריקות ובהיעדר, שהוא אני הבסיס של... רוצה אולי בשתי דקות שנשארו לנו, שתרחיב רגע את הנושא של המהות הדיפרנציאלית, בהיבט של האינסוף, אם אתה יכול רק, כי מי ששומע אותנו לא בהכרח מגיע כן, כן. מהעולמות האלה, אבל הוא כן מתגבש, אני חושבת, בחוויית האינסוף, ואם אתה יכול רגע להדגיש רגע את המהות הדיפרנציאלית הזאת. בהחלט. אז אני רק אסיים. אמרתי שדיברתי על דבר אחד, שזה ההכרה שלי, המוסריות לעצמי ולגבי העולם, והטכנולוגיה שאני יכול ליהנות ממנה בלי לבטל את עצמי, אלא כן. לתת לעצמי יותר חוסן פנימי, כן? ולדעת שאני יכול להחליט לבד, לא צריכים להחליט עבורי. ובעצם אני יודע באופן פרדוקסלי, או מה שנקרא אוקסימורוני, שיש כמה משמעויות, שמצד אחד אני כאן ועכשיו קיים, מצד שני הכל אני איזשהו גרגיר באינסוף, גרגיר שקיים,
שהוא נמצא באינסוף והוא מושפע מאחרים, הוא יכול אה, להתקשר ולתקשר עם, עם אנשים אחרים, עם כל מה שקיים ומשפיע על השדה שלנו, כן? אז במובן הזה אני לא אכנס להגדרה המדויקת, אבל ישנם דברים שגם עם זה שהכל סובייקטיבי, גם הכל אובייקטיבי, כן? באותה מידה, כן? אין סתירה בין סובייקטיבי לאובייקטיבי, כן? בניגוד למה שאומרים. הכל קיים, אני קיים כאיזושהי נקודה ביקום, יש נקודות ביקום שרואים אותן, יש נקודות שלא רואים אותן, יש נקודות אבסטרקטיות, יש נקודות ממשיות, יש אותנו כבני אדם, יש בעלי חיים, פעם היינו יותר קרובים היום אנחנו עם הרבה מסכים, פעם מסכים, לא רק מסכים דיגיטליים, אלא מסכים במובן שקשה לנו לראות נקרא לזה האמת, או את החוויה הישירה באדם, אז נראה לי שיש לנו עוד דקה, כי פספסנו איזה חצי דקה, אז, אז זה בדיוק הזמן להגיד שאנחנו בעצם חלק מאיזשהו אינסוף, חלק מאיזושהי הוויה גדולה שהיא מצד אחד ריקה, מצד שני היא פעילה. כל הזמן מתרחשים שם דברים, ואנחנו האינסופיים צריכים להביא לידי ביטוי את עצמנו הסופי, שכל רגע משתנה לפי זמן החוויה שלנו. בדיוק. אבל גם אנחנו קיימים, וגם מצד שני, אנחנו כל רגע משתנים, כן? זה הקיום שלנו, כן? הוא לא קיום סטטי. ואני אוסיף רגע עודד, שזה בעצם גם מהות הפעימה, שהיא כל הזמן קורית, המהות כן. המפגש הזה של הסופי והאינסופי. בדיוק. אז הפעימה זה, תודה רותם, זה דבר נהדר, זה כאילו סוף חוויה אחת, תחילת החוויה הבאה. כי בעצם החיים נכון. שלנו זה מחוויה לחוויה לחוויה, ואנחנו כאילו, יש דבר שלא דיברתי עליו, אינטנציונליות, כן, כוונתיות, אנחנו מכוונים פנס למשהו, אפשר לקבל לו את הפוקוס ואת הזום, ואחרי זה עוברים לדבר הבא ולדבר הבא, וזה האימון שלנו, כן, ואפשר גם לראות דברים שמעבר למה שרואים. כן, לגמרי. ברגע שיש לנו את הפניות לזה ואת השקט, את הקבלה שאנחנו חלק מהאינסוף הזה שקיים, כן, הכל קיים. הכל קיים. וואו, עודד, בעצם, היינו יכולים להמשיך לדעתי ככה עוד לפחות 3 שעות. טוב. יש לי עוד המון המון שאלות אליך. אולי יהיה לנו עוד הזדמנות. לנו שנינו עוד תהיה הזדמנות, רותם. לנו תהיה הזדמנות. אני לא כן, יודעת אם לצופים. חלק. אה, אז נחשוב על זה אולי בהמשך. כן. המון המון תודה שפתחת לנו צוהר לעולם המדהים הזה שאתה חוקר ועוסק בו, ואפשר היה להקשיב לך עוד הרבה מאוד זמן. תודה שהתארחת פה איתנו. תודה לכם. יעל, תודה. רחל, תודה. וכל העוסקים במלאכה, מי שיזם את הפרויקט הזה, תבורכו. כל הכבוד. תודה.